יאללה, נזוז? יאללה, בוא נזוז, בוא. יאללה. ספקוינה, ברטווה. מה, אתה לא רואה איפה אתה הולך, יא מרוקאי? בוא'נה, מה אתה עושה בעיות? בוא נעמד תפסת תחת. רוצה לסגור את זה? היום ב5 במגרש. אין בעיה, שב בינתיים עכשיו. גם מעניין. בוא'נה, איפה המשימה? לא רוצים להגיע? ראית את הרוסי הזה? היה דומה לאיזה צב. קיצור, איפה הצו וכל החברים הפלצנים האלה שלו? אתה שומע שהם באים, אתה מוריד אחד מהם לפחות. הכי גדול. תראה, הנה הרוסים באים. מה זה? ליגת הצדק. תתראה אתה ברח לחתיכת חרא, בוא תעזור! אבי, כמה עם פתיחת השער? אתה יודע מה אבא שלי יעשה לי? יאללה, אתם יודעים מה? אלימות היא שפת החלשים. בוא נלך נפתור את זה אצל הבורר בן שושן. אין בעיה. יאללה, בוא. בוא. שושן? הרוסי והמכה הגיעו. תכניס להם פנימה. שב מרוקאי, גם אתה רוסי. על מה הבוררות? על מה הבוררות? מרוקאי, תתחיל. סתם, הרוסי הזה דחף אותי בחדר אוכל. יש לו מראה שלא רציתי שישאירו אותי תורה. לידיים! מה אתה עושה אותה? תפור? רוסי. מה יש לך להגיד אתה? צ'ורקה וביל ברטה. עברית, לא מבינים רוסית פה. צ'ורקה, חבר שלי. אתם יודעים מה? נשבר לי הפיל מכם! יאללה, עופרים פה! יאללה! חכו! למה אנחנו רבים? כולם ברטיה! יאללה, ברטה! יאללה ברטיה! בוא נעשה בוכת! הלוואי, לחיים, בוחיים, שלום בין רוסים למרוקאים. יאללה!